רחוב קיבוץ גלויות בתל אביב זכה לכינוי המפוקפק כביש הדמים. רק לפני כשבועיים נהרגה במקום אמור מלכה בת 4. היום מתברר כי כבר לפני חצי שנה דרשו התושבים להוסיף פסי האטה, אך העירייה סרבה. ועד הפעולה של התושבים פתח אתמול במאבק בלתי שגרתי במטרה לשים סוף לתופעה. הכל בכתבתו של אייל רבי ספרן. מוות לערבים, מוות ליהודים, מוות לעובדים הזרים. זאת ההודעה שקיבלו אמש כלל חברי מועצת העיר תל אביב. רמז עבה שלתושבי שכונות שפירה וקריית שלום נמאס מכביש אדמים בקיבוץ גלויות. אשתי חצתה את הכביש במעבר חצייה, חיכתה שהוא יהיה ריק, כמעט סיימה לחצות, ואז רכב שבא במהירות, המשטרה מדברת על כמעט 60 קמ"ש, פגע בעגלה של הבת שלי. חצי שנה עברה מאז התאונה, אבל אצל ישראל הזיכרון המדמם עדיין טרי. הבת שלי יפה 22 מטר. נחתה על הכביש, התגלגלה כמה פעמים, ומשם החיים שלנו השתנו. התאונה של תליה הקטנה רחוקה מלהיות מקרה בודד בכביש שהפך לסכנת חיים בעבור תושבי השכונות. חציית הכביש היא דבר, פשוט דבר מסוכן. תמיד יש רכב אחד שעוצר, זה שיותר קרוב למדרכה שעליה נמצא הולך הרגל, ובנתיב השלישי כבר לא תמיד עוצרים, הכביש הוא סוג של כביש מהיר. התמונות מדברות בעד עצמן. קחו כביש של הנוהגים בו, ברור לגמרי שהוא כביש מהיר. הוסיפו ילדים שחוזרים מבית הספר, או משפחות שרק מנסות לחצות את הכביש, וקיבלתם תאונה. על במפר או רמזור אין על מה לדבר, וזה לא שהתושבים לא ביקשו כאלו מהעירייה. אז עכשיו העירייה החליטה להתייחס אלינו, אבל גם ההתייחסות שלה היא מעט מדי ומאוחר מדי. אתמול בלילה הם הציבו פה מחזירי אור. אחרי שמחזירי אור כבר נמצאים בשימוש במדינת ישראל 20 שנה, השכילו לשים את זה עכשיו ב-2011 ברחוב קיבוץ גלויות. היום בצהריים נפגש ישראל עם בכירים בעיריית תל אביב, בתקווה שהרעש הציבורי שעורר יעשה משהו. לפני כמה דקות דיברתי עם מפקד מרחב יפתח, והוא הבטיח לי שהמשטרה תיתן תשומת לב מיוחדת לפחות בימים הקרובים. ושוב, לא מדובר בניסיון ראשון. הנה תכתובת מלפני חצי שנה, בה עירייה מסבירה שאין צורך ברמזור ושהתושבים לא צריכים לחצות את הכביש בביטחון מופרז. עכשיו תנסו להגיד את זה לאמור מלכה הקטנה, זכרה לברכה, שרק לפני שלושה שבועות נהרגה ממש כאן. הדבר הנכון שיפתור את הבעיה זה רמזורים שצריך להקים במקום. אנחנו הולכים להפעיל את כל מה שאנחנו, את כל כובד משקלנו, כדי שהרמזורים האלה, שבדרך כלל המדינה לוקח הרבה מאוד, שנה, שנתיים, כדי להקים רמזור במקום מסוים, כדי שזה יהיה בזמן קצר. אז בעירייה מפריחים הבטחות לשינוי. אנחנו נמשיך לעקוב ולבדוק אם יש לרשות מילה. רק בישראל רמזורים ובמפרים מוקמים בדם. והנה התגובה, העירייה התקינה במעבר החצייה פנסים מהבהבים ומחזירי אור לפני מעבר החצייה. בנוסף השבוע הושלמה בניית קטע הפרדה בין נתיבי התנועה הדו-כיווניים. במידה ותתקבלנה המלצות כלשהן מהמשטרה לאחר חקירת התאונה, העירייה תפעל על פיהן.